ספורט פאנל, המכללה על מקצועות הספורט, 1599-50-2014, www.sportpanel.co.il. ערב טוב וברוכים הבאים לאולפן הליגה, בו אנחנו מסקרים את הליגה המסקרנת בעולם מדי שבוע. אז בזמן שבשאר אירופה קצת הולכים לים, הליגות די סגורות, יש אלופות, בליגה עדיין המאבק פתוח, כאשר ריאל מדריד עומדת בפסגה בפער 4 נקודות מהשנייה ברצלונה, ובעצם ריאל מדריד מנצחת אתמול את חטאפה, ודור, איך בברצלונה מגיבים לניצחון הזה? מה קורה בתוך הקבוצה? תראה, בברצלונה יש כאוס מוחלט כרגע, יש קרע בין השחקנים לבין ההנהלה. אתמול גם דווח דיווח לילי ברדיו קנדסר הספרדי, שמסי כרגע מסרב להאריך חוזה. החוזה שלו נגמר ב-2021, והוא טוען אמירה כזאת. אם בורטומאו וההנהלה הזאת ממשיכה, אני לא נשאר פה. מתן, ריאל מדריד מנצחת אתמול בעצם את חטאפה, מגיעה את הפער לארבע נקודות. אתה חושב שלברצלונה יש בכלל סיכוי להדביק את הפער הזה? האם לברצלונה יש סיכוי לזכות באליפות השנה? אני חושב שהפגרה לא עשה טוב לברצלונה כל כך, כי היא חזרה עם המון המון בעיות. ולגבי ריאל מדריד, ריאל מדריד לא סירקה אתמול טוב, אבל מה שמאפיין את ריאל מדריד העונה, ובכלל מה זה חזרה בפגרה, זו היעילות. גם במשחק שקבוצה לא משחקת טוב, בסופו של דבר הם יודעים לנצח את המשחק ולקח את הנקודות, וזהו, וכרגע זה לא נראה טוב עבור ברצלונה. אנחנו צריכים לראות באמת איך זה יתפתח, אבל בעצם, כרגע זה נראה... אז בעצם אתה אומר שלברצלונה יש חסר את האופי שיש לריאל מדריד השנה. נדב, האם אתה חושב שזה משפיע, האם זה גורם משפיע על מאבק האליפות הזה? תראה, הכל משפיע, אבל מה שנאמר פה הוא נכון. זאת אומרת, ברצלונה עם המון בעיות פנימיות שמשפיעות גם על היכולת ועל התוצאות, וריאל מדריד יש שקט, המערכת עובדת בשקט, זידן שולט בקבוצה, גם ביכולת לא טובה הם מנצחים, יש להם שחקנים ווינרים, שזה בעיקר סרחיו רמוס ובנזמה, ואתה רואה את ההבדל בין שתי הקבוצות, זה כרגע לא כוחות, כלומר ברצלונה מאבדת נקודות, לא נראה טוב גם במשחקים, במשחק האחרון נגד אתלטיקו מדריד, הייתה צריכה אפילו להפסיד, וריאל מדריד, עוד משחק ועוד ניצחון ועוד ניצחון, ולא משנה אם זה 1-0 או 2-0 או 2-1. את שלוש הנקודות הם לוקחים בכל משחק. דור, אז בצל המאבק הזה נסגרת אחת העסקאות היותר תמורות, אני אגיד, של השנים האחרונות. כן, ברצלונה בעצם מחליפה את ארתור, שחקן צעיר עם כישרון גדול, בפיאניץ', שחקן שאפשר להגיד אחרי הסי. מה מניע בעצם להחלפה שכזו? מה סטיין רוצה? מה בורטומאו רוצה? טוב, קודם כל לסטיין לא היה מילה. שתהיה נבובה של ההנהלה בעסקה הזאת ובכלל, אין לו מילה מול חדר הלבשה. בעסקה הזאת ספציפית, זו עסקה שהיא לא מקצועית. לברצלונה יש בעיות כלכליות קשות מאוד, במיוחד גם עכשיו אחרי הקורונה. עוד לפני הבעיות היו קשות ועכשיו הם העמיקו. וזה בעצם הדרך שלהם, היה להם איזון מספרים עד ה-30 ביוני, הם היו צריכים להזין את המספרים בשביל לא לעבור על חוקי הפייר פליי, ולהזין את הספרים, מה שנקרא. וזאת הדרך שלהם הייתה לעשות את זה. וקיבלנו טרייד ביזיוני לדעתי. דרך אגב, אני חושב שאם קבוצה מגיעה למצב שהיא צריכה לבצע טרייד שהוא לא מקצועי כדי לאזן הכנסות, זה לא טוב בכלל. בכלל. אז כשעונת המלפונים תכף בפתח, מה ברצלונה בעצם צריכה לעשות כדי שבשנה הבאה יהיה ניתן לדבר עליה אחרת? תראה, מה שברצלונה צריכים זה לא משהו שאתה יכול בקיץ אחד, ברור שלא לפתור וגם לא יותר מדי לשפר, זה משהו מהשורש. זאת אומרת, ברצלונה, אם תסתכל על הרכב של ברצלונה, כל השחקנים המובילים, זה ג'ורדי אלבה, פיקה, בוסקט, מסי, סוארס, כולם חצות גיל ה-30. אין מחשבה לעתיד. זאת אומרת, כרגע אין באמת יותר מדי מחשבה לעתיד. אבל מה עם הצופתי, עם איקפוד שלך? אין בעיה, כן. יש לך איזה כמה שחקנים צעירים שמבטיחים, אבל בסופו של דבר אתה צריך יותר מזה. הצופתי, עם כל הכבוד, זה ילד שעושה את הבחורה שלו השנה בברצלונה, זה ילד בן 17 שעושה את הבחורה, ועשו ממנו משיח. עם כמה שהוא כישרון, והוא שחקן באמת, באמת מיוחד, אתה לא יכול לבנות קבוצה שלמה על הצופתי. ואנחנו יודעים שבחודשיים, בעוד חודשיים בעצם, קצת פחות, בעוד חודש בעצם, ליגת אלופות מתחדשת. וניתן לראות שהקבוצות האנגליות מתחילות לשלוט בו כבר. עונה שעברה ליברפול לוקחת את הגביע בזמן שהיא נפגשת עם טוטנהאם בגמר. לפני שתי עונות ריאל עונה מנצחת, אבל ליברפול גם בגמר. והשנה אנחנו ניתן לראות שאומנם אתלטיקו מדריד הדיחה את ליברפול, אבל סיטי עשתה לריאל מדריד בית ספר ונאפולי אומנם גם... קודם כל זה לא נגמר עדיין, יש גומלי, יש גומלי. ברור שלא, אבל מה הקבוצות הספרדיות, נדב, צריכות לעשות כדי להחזיר את ההגמוניה והשליטה שלהם לליגת האלופות?
תראה, זה לא... כל קבוצה עומדת בפני עצמה. זה לא שריאל, מדריד וברסה ואטלטיקו יושבות ביחד ומתקסות היצע. מה אנחנו עושים נגד האנגליות? זה לא עובד ככה. כל קבוצה עובדת בשביל עצמה. ראינו את ריאל מדריד זוכה 3 פעמים ברציפות. אין מה להגיד, הליגה האנגלית מאוד מאוד חזקה, נכנס הרבה מאוד כסף, וליברפול היא קבוצה עוצמתית בצורה בלתי רגילה, גם מנצ'סטר סיטי. אבל אני חושב ששוב, אני צריך להסתכל על זה נקודתית, קבוצה-קבוצה. הנה עובדה, הזכרתם את העובדה, ליברפול, כמה שהיא קבוצה אדירה, אולי הטובה בעולם, פותחה, היא לא תהיה השנה ברבע הגמר. אז ככה שצריך להסתכל על זה בצורה קצת שונה לפי דעתי. רק מילה אחת לגבי מה שהזכרת קודם, בעניין מסי. אז אלה דיווחים לגבי העניין הזה שהוא לא רוצה להאריך את החוזה. יכול להיות שזה סוג של ניסיון ללחוץ על ההנהלה להקדים את הבחירות שאמורות להיות בשנה הבאה, כבר לקיץ הקודם, כדי לגרום לזה שברטומי יעזוב ושצ'אבי יוכל להגיע כמאמן החדש. צריך לזכור גם נדב שזה משהו שכבר נעשה בעבר, ב-2015. תודה רבה חברים, זמננו תם. אני הייתי רני חוסייסי, הייתי כתבנו דור וייס, פרשן הערוץ מתן נחינסון ופרשן ערוץ הספורט נדב יעקבי. לילה טוב ונתראה בתוכנית הבאה. ספורט פאנל, המכללה על מקצועות הספורט, 1599-50-2014, www.sportpanel.co.il